סיור מקסים בעכו, ממומן על ידי משרד התיירות. טיילנו וקיבלנו הסברים על ידי המדריכה חני, ובאמצע הטיול פגשנו בצייר, וזה נותן תקווה. תקשיבו. ממש מי שבא לעכו בא לסמטה, אז התחילו לנקות וכל זה, אז זה מקובל. אז אני ביקשתי שאני כל הרחוב הזה, אני אקח אותו לגלריה. עכשיו כל הפרויקטים בעכו הם הולכים על אוכל. תמיד, אוכל, איך אומרים, כל פעם שרוצים לעשות איזה פרויקט בעכו, מדברים על אוכל. תראות שיש אמנות בעכו, יש הרבה אומנים בעכו. עכשיו מה יצא מזה? שאתם יוצאים עכשיו, מה אתם רואים? שבכל פינה התחילו לשתות, חוץ מזה, מי שיש לו משהו אנטיק הוא תולה את זה, ואנשים מסתכלים על זה, גם אני יכול להיות אומן. מה יצא מזה? תרבות דיור. ועכשיו כל אחד אומר לי מתי מגיע לשכונה שלנו. עכשיו מי שרוצה לזרוק כיסא הוא מביא אותו. מי שיש לו דלת מביא, בסגנון מודרני יותר, בסגנון דאדה. אתמול אני שמתי את זה. עין, כן. בלי לשאול אותו לשכן שלנו. זה כוס קפה, תה. פעם בחודש, יושבים ביחד, נתחיל לחשוב מה אנחנו יכולים לתרום לעיר שלנו. ונותנים, איך אומרים, תמונה אחרת לעיר. אני נגד כל הקיצוניות. באמנות יכולים לעשות הרבה, וזה שפה עולמית. על מה שקרה בעכו, זוכרים. אז בא אליי, אמר לי, עודית, בוא נעשה משהו. לא יכול לעבוד עם הילדים שלנו, להוציא השנאה בתוך הילדים. בוא נתחיל בתרבות הרחוב. לא רוצים, לא מעיריית עכו, לא מאף אחד. מה שאנחנו רוצים, שנתחיל לתרום. אנחנו נכנסים לשכונה, ציורים עם ילדים, אהלן עליהם. ונתחיל לא להגיד כל הזמן, ילדים מהרחוב, אין להם מסגרת, אין זה. והתחלנו בזה, וממשיכים. טוב, תודה רבה לך.